No, chceš nějak štot? Nechodíš nějak štot? Ne, nechodíš nějak štot? אני ראיתי אותה דוחה, איפה אתם? זה בעצם! אני רוצה להגיש נגדת לו. זה מה שהייתי עונה! תלמסס! אני רוצה להגיש נגדת לו. אתה יכול להביא את הפרטים שלך שנוכל אחרי זה להגיש תביעה? או שלה, אם... אני אביא את הפרטים שלך, אני יודע מזו ואני אעצור אותה, אני אעריך אותה. אבל, אוקיי, סבא, רק שנוכל להגיש... זה מה שחינכו אותם באלמנות? אתם אומרים להגן עלינו, לא להעיף אותם. שמה, נוכל לשתות כבר? אוקיי, לבואו, נשאר. אללה הוא אקבר! אללה הוא אקבר! אללה הוא אקבר! אללה הוא אקבר! מפה, חבר'ה? מפה, חבר'ה? בוא, אללה הוא אקבר! אללה הוא אקבר! אללה הוא אקבר! אללה הוא אקבר! כולם קווים מאוד, אני לא יודע איזה דוד זה היה, ניסיתי לצלם, אבל... סגור, תשלח לי.